אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא, שמעו לי שאין אדם שומע לי הוא מפסיד. יש פה הבטחה אלוקית. במדרש, תקשיבו לי, אומר השם. שמור על הברית שלך. אני אביא לך את האישה, אל תדאג. תעזוב את העבודה שאתה עובד בה. אתה חי עם בחורה 3 שנים, תחתן איתה. אתה אוהב אותי, אומר השם? אתה מאמין בי? איך אתה מאמין בי? זרוק את הכל, תעשה חתונה. אבל הרב, תשמע, אין הרב, אין תשמע. אני לא יודע איך גם, אני לא יודע, אני בן אדם. אני יודע דבר אחד, שאמר הקדוש ברוך הוא והבטיח, אין מי ששמע בקולי והפסיד, אין כזה דבר. האל תמים דרכו, הדרך של השם זה תמימות. אמרת אדוני צירופה, אומר רש"י, אם הוא הבטיח הוא מקיים, הוא לא חבר שלך. שאומר לך משהו ואולי לא יכול לעשות כי הוא בשר ודם, אל תפתחו בנדיבים בבן אדם שאין לו תשועה. בורא עולם זה כל יכול. כמו שהוא מפרנס את הדגים בתוך הים, ואת העופות בשמיים, ואת התולעים באדמה, הוא גם אותך יפרנס. ממה אתה מפחד? ממה אתה חושש? ממה את חוששת?